בזה אנחנו מארחים את מעיין חיים, מהנדסת סביבתית ורכזת איכות האוויר בקואליציה לבריאות הציבור. ערב טוב לך. ערב טוב. הדעה שלכם יותר נחרצת לגבי נחיצות מיקומם של בתי הזיקוק. אנחנו חושבים שתעשייה שרוצה להישאר במפרץ חיפה צריכה לאמץ את הסטנדרטים הסביבתיים המחמירים ביותר. היה שיפור בשנים האחרונות, לצערנו הוא עדיין לא הושלם. ראינו בכתבה שהם מנסים לעשות שם פעילויות ירוקות, כלומר הם כן שמים לב לאיכות הסביבה, או שזה רק למראית עין? יש בהחלט שיפור בשנים האחרונות, אנחנו רואים שיש ניסיון, שיש השקעת כספים, שיש גם רגולציה שיודעת לדרוש את השיפורים האלה, אבל זה תהליך ואנחנו עוד לא רואים את סופו. אתם במחקרים שלכם רואים שינוי באיכות האוויר שאנחנו נושמים? כן, בהחלט. באמת? בשנים האחרונות כן, בהחלט. יש שיפור באיכות האוויר, יש ירידה בכמות המזהמים, אבל עדיין לא נשלמו כל הפעולות, לא נשלמו כל הדברים שצריכים לעשות. אז מה צריך לעשות כדי שאנחנו ננשום אוויר עוד יותר נקי ממה שאנחנו נושמים כעת? צריך בעצם שהתעשייה תאמץ את הסטנדרטים הסביבתיים המתקדמים ביותר, כמו באירופה, להתקין את כל המתקנים הדרושים על מנת למזער את הפליטות לסביבה למינימום. יש איזושהי דרך לשמור על המפעלים במפרץ ולהפחית את רמת הסיכון שלהם לסביבה? בהחלט. לאמץ את הרגולציה הסביבתית הטובה ביותר, ולצערנו לא כולם עדיין עושים את זה. איך עושים דבר שכזה? למשל, על כל ערובה שפולטת מזהם מסוג מסוים, לשים איזשהו מתקן מיוחד שמפחית את הפליטה של המזהם הזה יחסית למה שהיה נפלט מערובה בלי המתקן הזה. מבחינת תקציב, זה משהו שהוא אפשרי לעשות אותו? או משהו מחייב, משהו שאתם כעמותה יכולים לדרוש בכלל? בהחלט, אנחנו דורשים, התקציבים הם גבוהים, ומצד שני גם המחיר של הבריאות שנגרם עקב פליטה של מזהמים גם הוא גבוה. תגידי, ראינו קודם שעומדים לפנות את אזור בית הספר הטכני, יש סיכוי שיבנו שם מגדלי מגורים או תעשייה, הרי לא ממש ירצו לגור שם, באזור שכזה. נכון, לא סביר שירצו לגור שם, ועל מנת שבאמת יגורו שם, כדאי שיפנו משם את כל המפגעים הסביבתיים ויטפלו בהם כמו שצריך. יש לך לסיום אולי איזו בשורה אופטימית על רמת זיהום שפחתה, אני יודעת, אם לא בתי הזיקוק, אולי במקום אחר, כדי שאנשים ככה, את יודעת, ינשמו לרווחה? האופטימיות היא שבהחלט יש שיפור, בהחלט יש תזוזה, בהחלט יש שיפור. אנחנו מאוד רוצים שהוא ימשיך ויקרה גם בשנים הקרובות. איפה עדיין מסוכן מאוד לשהות ליד מה, למשל? זאת אומרת, מבחינת זיהום אוויר. לאוכלוסייה למשל, שאת יודעת, יש הרי אוכלוסיות חולי אסתמה או חולי לב, או אנשים שמתקשים, יש להם קוצר נשימה. איפה לא כדאי להם להסתובב? תראי, מאחר וזיהום האוויר ברובו נפלט על ידי ערובות גבוהות ומתפזר בכל השטח, אין מקום אחד שיש בו זיהום וכמה מטרים ממנו מקום שאין. זאת אומרת שזה מגיע לכל מקום, את אומרת. נכון, לצערנו זה בעיה של כולם. אז אנחנו צריכים פשוט לחכות שיהיו תקציבים, כדי שיהיה איזשהו מתקן מסוים שכזה, שיוכל להפחית את רמת הזיהום. זה מה שאני מבינה מהדברים? אנחנו צריכים לא לחכות, אלא לדרוש בכל יום ויום מהתעשייה, לעמוד בסטנדרטים הכי מחמירים. מעיין חיים, יש לך שם של, את יודעת, גם מעיין וגם חיים. אולי את תביאי את הבשורה. תודה רבה שבאת לאולפן. תודה רבה. עכשיו לספורט, מכבי